מדובר בפרקי אבות שיהיה בית שלך לרווחה. נאמר, יוסי בן יוחנן איש ירושלים אומר, יהי ביסךו פתוח לרווחה. שהבית יהיה לרווחה. אז הרווח, מה הכוונה? הרווח הוא דבר שאין לו גבול. אפילו, כלומר, פורץ את הגבול. שיש דבר מקביל שהוא צר, והוא לא נותן את אור, את החיות למי שצריך לתת, אז אנחנו צריכים רווחה. העניין הוא כך, נגיד, מחר דפקו לך בדלת משפחה, ואומרים שאין להם מקום לישון. אז בעל הבית אומר שאין לי רצון, או אין לי אפשרות, או שאני חושד בכם, וכולי וכולי. אז הבית שהוא לב האדם, הוא צר. אז המשפחה נשארת ברחוב, ואז מגיע לאדם שהבריח, שלא קיבל את המשפחה, מגיעים לו מחשבות, ואז הלב שלו נשבר, והוא הולך וקורא למשפחה, אומר שאתם יכולים להיכנס ללילה אחד, להיות עד הבוקר, ובבוקר אתם צריכים ללכת. אז הוא פותח את ליבו לרווח, לרווחו. אז הבית שלו פתוח לרווחו. או שהוא רואה, מתבונן יותר, ורואה שאפילו יכולים עוד לילה להיות, ועוד לילה להיות. אחר כך מתבונן, מתאר את עצמו, את מידותיו, ורואה איך אני מבריח את אשתו וילדיו שהם יישארו, והוא ילך עד הערב, לא יבוא, כי כל היום הם נמצאים ברחוב, עדיף שיהיו בתוך הבית. וכמה משפחות אפשר להכניס לתוך הדירה. אז לפעמים הלב נפתח למשפחה אחת, לפעמים לשתי משפחות, לשלוש משפחות. הכל תלוי בהתבוננות, בהבנה, להבין, בכוח להבין.
כוח להבין זה להשתדל להבין. לפעמים אם אנחנו טועים, לפעמים אין מצווה, אבל יכול להיות שיש מצווה, ומניעה היא מתוך חוסר התבוננות, שדבר מאוד חשוב ומוטל עלינו זה להתבונן בשני, להתבונן במצב שלו וגם להתבונן בדבריו. אולי בתוך דבריו יש אור, ובגלל חוסר התבוננות אנחנו לא הבינו את האור אשר מוסתר בתוך דבריו. וכמה אפשר להכניס משפחות, עדיין לא הסברתי עד הסוף עניין של הרווחה, כי עדיין לא מובן את הגר, ועדיין לא פתחתי מה זה עניין של הרווחה, מה הגדר שלה, עדיין לא מובן. עכשיו אני אסיים, ואז יהיה מובן מה זה לשון רווח, אשר הוא בכל מקום במקרא בדברי חכמים, אם לא יפרשו אותו כמו שאני אסביר, אז הרבה דברים לא מובנים וההחלטות מזה עושים נזק. אז עוד דוגמה, נגיד יש כמה אנשים שצריכים לינה, ואתה אומר יש לי בנות, איך אני אכניס אותם הביתה, הם יחשבו בבנות שלי, אבל יכול להיות שהוא יבין שאין בעיה, וגם שהוא יחשוב בבנותיך זה עניין שלו. לפעמים יש הבנות, הרבה אנשים שיש להם גבול המחשבה, ההבנה, הם לא הבינו את זה, אבל הרבה תלוי בניקוי המידות פנימיות, ואז גם ההבנה היא נפתחת יותר לרווח, ועל ידי שאדם מתבונן, הלב שלו יותר נפתח לרווח. ואז הוא רואה 5 בחורים. ואז הוא רואה 5 בחורים שצריכים לינה. אתה מוכן להכניס? הוא אומר לו, רק 2, 1. אחר כך התבונן, אמר 3. אחר כך התבונן, אמר 5, 10. כמה אפשר להכניס לתוך דירה של 30 מטר? 15, 30, כמה אפשר? אז אדם אומר, לא, זה שיגעון. מה אתם אומרים על מלחמת השנייה? אם זה שיגעון להכניס. אז פה כבר עצם הדיון הנכון. מצד אחד זה צריך להציל את החיים. מצד שני, אתה לא תוכל לעמוד על המשמר. ויש פה 2 דרכים, אחד דרך הליטאים, ואחד דרך החסידות, החסידות האמיתית, לא של המסורת, אלא להתבונן בדברים באמת. הרי אם אני לא מכניס הביתה
יהיו נהרגים. אז אומר ליטאי, לכל הפחות 10 הצלת. לא נכון. אתה בעל הבית, אתה קובע את מי ומה ואיך להציל. עכשיו אני רואה 50 משפחות, 50 אנשים שצריך להציל אותם. וזה שאין לי אוכל, זה שאין לי מקום צר, ייכנסו כמו באוטובוס. באוטובוס נכנסים, גם פה ייכנסו. אין אוכל, אתה בעל הבית, זה עליך, אתה חייב, לא אני. עליי מוטל מה שאני רואה, החובה שאתה שולח לי, זה מוטל עליי. אבל איך ומה זה לא עניין שלי. עכשיו אני ראיתי ציווי שלך, גם אני אומר, זה עוד עניין, נדבר על זה. איך רואים את רצונו יתברך, את מצוותיו. אז עליך, עליי ראיתי שלהציל 50 אנשים, אפילו 100, יבוא 100, נכניס 100. אז זה עניין של הרווחו. עניין של הרווחו, שהצער זה אנחנו יוצרים. רק לבוא לידי רווחה, יש שתי בחינות. אחד, שאנחנו מרוויחים את מרחיבים את הסדק, את החור לפתח, עד שיהיה פתחו פרוץ, ומתי שמשפחים את התנועים, שיפחו באיזה שבח שיפחו אותם, אחי, בפתח פרוץ. אז צריכים לראות, להתבונן מה אנחנו יכולים לפרוץ, אבל לרווחו הגדר שלה, שאם אתה רואה רצונו יתברך, אין לך גדרים. כל שאדם מתכוון ברצונו יתברך, אין לו גדרים. כל צער זה רק בורא עולם. רק זה כבר חשבונות שלו, של צער, של צרות, ולא מאיתנו. זה עניין של הרווחה שרציתי להגיד, ומאוד חשוב לדעת את זה, כי זה מאוד מסביר הרבה עניינים שבתנ"ך וגם בדברי חז"ל.